בסדר, אני קופץ בינתיים. אוקיי, אני ליד הבסיס. מישהו יהיה לך מי את ערך את מבקשת. מבקשת? הנה זה ראיתי הבן את זונה החץ הזה מאחורה. אני יודע, אני הולך אליו. הוא פה עוד פה, פעם. ליד הבסיס. כן, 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 הנה. מקס, אני תהרוג אותו. בכניסה של הבסיס. הוא פה, מקס. איפה הוא פה? הוא לא פה, פה, בכניסה פה, של פה, הבסיס. פה, הוא כן בכניסה. אומייגאד, אני ראיתי עכשיו חצי. הנה. וואו, מי מקס. ערך? מה זה? הנה הוא, יש לו שוטגן. אני ראיתי אותו. אני רץ אליו, אני רץ אליו. הוא בשיח, יא מטומטם. נו! אמרתי לך. זה הרעש הזה, הוא בא פשוט עכשיו עם פאקינג דברים מטומטמים, אני יודע מה. הרג אותך? עם שוטגן ואקדח, כן. עם אקדח. הגעתי ב-65. תפור אותו, הוא מתחת לבסיס. הוא איבד 65 חיים. הוא על הגופה שלי. בסדר, הוא לא יכול לברוח. זרוק עליו איזה רימון. אם היה לי. אני לא יכול, מקס, אז איפה יש יש איזה... לך אותך? כן, באמת, פאקינג בן אדם. היה לך חץ וקשת. הוא לא היה עם חץ וקשת, היה אחד עם שוטגן. זה לא עושה דמג' שוטגן. כנראה שכן, הוא עשה לי וואן שוט. אני לא יכול, הפאקינג העכבר שלי פשוט לא מגיב. נשבור אותו, יואו. ירית? כן. אני הולך להביא לעצמי בינתיים משהו לאכול, אני לא... תעשה ריספון בבסיס, תעזור לנו. עשיתי, אני לא יכול להרוג את הבן אדם, אני לא רגיל לפאקינג מכניקה של המשחק מפגר הזה. דניאל הוא לא HP, כאילו... אני חושב שאולי הוא עושה סרקן בבסיס. סביב לבסיס. הייתי עוד כניסה אחרת לבסיס והייתי יכול לתת ממנה. אין לי. אתה ירדת? במי? אולי אתן לו בייט אולי? אני שאני אומר, אפתח חלון, אני אני אפתח מנסה חלון, זה. אני לא... אני אולי לא אני שומע אפתח את האמיר, מקס, סתום את הפה רגע, מה? אני רואה בשיח שהוא התחבר בו מקודם, כי אם הוא שם להוציא אותו. לא, הוא לא שם, הוא ממש מתחת אני לבסיס. בינתיים הוא גיי. פותח... אני פותח, סוגר את החלון, אולי אני אזכיר ממנו בייט או משהו. לא, כי אם אתה תעשה את זה הוא לא ינחש שזה בייט. לא, הוא מטומטם. מה אני אגיד לך? טוב, דניאל, עזוב אותך, הוא לא יכול לעשות לנו כלום. אני מתקשר אליך שנייה, אני צריך לדבר איתך משהו. טוב, אני מתקשר אליך בטלפון. סבבה. טוב, אני יוצא בינתיים מהמשחק. למה? לא, תשאר, מה, אנחנו הולכים אין לי לשחק. מה... אני בינתיים רוצה לעשות הפסקה וגם אני רוצה ללכת לאכול. על הדרך. דניאל, אה, תענה בפלאפון. זה לא מתקשר. הפלאפון שלך סגור או פתוח? בטוח. הקליטה שלי על הפנים כרגיל.
יורים בבסיס. כן, אני שם לב. זה למצוא כן. אותו. כן? כן. טוב. הוא יורה מלמטה. אני רואה את הכיוון של האירו. הנה הוא. אאוץ', יש לו אקדח מסתבר? כן, של מאץ. נכון. איפה זה? הוא ממש ממש בגייט. למטה? בגייט. אני בא אליך פשוט למעלה ליד גג. Fucking shit. אין לנו קוד והוא פגע בי. והוא צועק לי eat shit. אתה לא עלה ליד גג? מה? אתה לא עלה ליד גג? אתה מת? לא, אני איך? פשוט... אה. I like eat shit. מעניין? רגע, אני מנסה. איפה? הוא פגע בי! וואו, בואנה, הבן זונה זה טוב. יש שם יותר מאחד. תן לנו טרולים. או שיט. לא יכול להיות שהמשחק לא מגיב. Just come and find me. If I die, I die, man. I mean, do you think you're funny, mate? Stop again. Does it sound like I'm trying to be funny, mate? הוא הרג אותי. אתה לא יכול להיות רציני. I don't know what I think, you're just trying to fool around with us. Yeah, but what just happened? Did I not one tap you again, mate? No, not me. You tapped one of my mates, but not me. Listen, man, I can't hear you because there's a lot of combat going on here. I mean, I just don't see the real point of why you're trying to fight against us. Either way, you're not gonna break it, you're not gonna take any loot. So what it seems like is just you're trying to troll us around. No, one second. Do you really want to know why I'm here? Your head? Okay. When I'm running around naked and someone's camping on the roof and shooting at me, what do you think I'm gonna do to them? הוא מת. Just be quiet. זה פאקינג טים וורק.